אישה צריכה. נקרא את לשונו, נעבור על זה במהירות. ציוו חכמים שיהיה אדם מכבד את אשתו יותר מגופו. זו ההוראה הראשונה. ואוהבה כגופו, הוראה שנייה. ואם יש לו ממון, מרבה בטובתה כפי ממונו, הוראה שלישית. נסביר את הדברים, אחר כך נמשיך. כבוד מכבד את אשתו יותר מגופו. על פי ההלכה, מה שנוגע לכבוד, האישה קודמת לאיש. למשל, אין כסף לקנות בגד חדש לאירוע הקרוב. או עבורו או עבורה. ישאלו רב, מי קודם? מה יענה הרב? האישה. למה? אלוקים יצר אותה עם חוש ליופי, היא מטפלת בילדים, מטפחת אותם, מטפחת את הבית, יש לה צורך אמיתי להיראות טוב יותר מגבר. היא זקוקה יותר, אתה צריך לוותר. וזה כלל שנכון בכל השאר. מכבד את אשתו יותר מגופו, ואוהבה כגופו. הרמב"ם מלמד כאן מה פירוש לאהוב אישה. מה זה לאהוב אישה? להגיד לה שהוא אוהב אותה? אלה מילים. אוהבה כגופו, אומר הרמב"ם, את הגוף שלך אתה אוהב? במה זה מתבטא? שאתה קשוב לצרכים של הגוף. רעב הולך לאכול, צמא ניגש לשתות, כואב לך אתה מטפל. לאהוב את אשתך זה אומר להיות קשוב לצרכים שלה. עוד לפני שהיא ביקשה, אתה רואה שהיא זקוקה למשהו, קשה לה להסתדר לבד, תקום תעזור לה. יש לה צורך נפשי במשהו, תשמח אותה. ניכנס לראש של אישה, אישה שרואה שבעלי כל כך קשוב, עוד לפני שביקשתי, או שרק אמרתי, מיד עשה. כמה זה ממלא אותה, כמה זה קושר אותה לבעלה. אוהבה כגופו. ואם יש לו ממון, מרבה בטובתה כפי ממונו. אם אין כסף, אין כסף, אבל אם יש, מרבה בטובתה. ויהיה דיבורו עמה בנחת. עוד מעט נראה את ההוראות לאישה, אין שם הוראה דברי עם בעלך בנחת. לאיש הוא אומר, יהיה דיבורו עמה בנחת. למה הוא דורש את זה מהאיש ולא מהאישה? גם היא צריכה לדבר בנחת, אבל אתה תקפיד יותר. גבר לא יכול לומר, אשתי צרחה עליי, דיברה איתי לא יפה, אני מחזיר לה אותה. גם אם היא דיברה לא יפה, אתה תדבר בנחת. למה? כי היא יותר פגיעה, היא יותר משפחתית. הקשר האישי שלה הוא יותר עמוק בנפש, ברגש שלה. והמציאות מוכיחה, בעל ואישה רבו, זרקו מילים, הוא יצא מהבית לעבודה, סגר את הדלת. הוא זוכר מה היא אמרה? שכח. היא, עוד 30 שנה היא תזכור מה הוא אמר לה הבוקר. למה? כי היא נפגעה יותר. אומר הרמב"ם לבעל, תהיה חכם, מראש דבר איתה בנחת. יותר מה שהיא צריכה להקפיד. מסיים את ההוראות לבעל, ולא יהיה עצב, אסור לבעל להיות עצוב בבית, הוא נועל את כל השמחת חיים שם, ולא רגזן, אסור לו להיות כעסן, על כעס לבד צריך לדבר שעה. מי שמזהה בעצמו שיש בו את מידת הכעס, שיקח את זה פרויקט. יש המון שיעורים, אפשר לשמוע הרצאות, לצפות בהרצאות, עם עצות איך להתגבר על כעסים, ללמוד מה לא טוב בזה. יש תרגילים איך להתגבר על כעס. יש ספרים שעוסקים בעניינים האלה. שזה דבר שאדם שיש בו את המידה הזאת, כמה חשוב להשקיע בה.